רשת א', כל ישראל. רשת א' משדרת באזור ירושלים והמרכז בתדר 98.4 FM ו-1458 וגם 576 AM. רשת א', כל ישראל. בין המבחינות ובין השורות. מדע וחברה בעיתונות העולם. עורך ומגיש הדוקטור יצחק נוי. בוקר טוב, מאזינות ומאזינים, שלום רב לכולכם, שבת שלום. אנחנו נידרש גם הבוקר לביטוי הלטיני דאוס אקס מקינה, זאת אומרת האל המכונה, או הצד הטכני של התוכנית הזאת, שבשבועיים האחרונים מן הצד הטכני שוב לא זכה להרבה מדי נחת. אתם כולכם, אלה שמצליחים להזין לנו בדקות אלה, מכירים את הסיפור על המשדר הראשי שברשת א', ה-576 שנלקח מאיתנו, וכעת קיבלנו איזה פרוח קצות כנפיים שהוא משדר ב-576 רק ב-10% מהעוצמה הקודמת. עכשיו נוסף לכל הצרות גם משדר ה-FM הירושלמי, ה-98.4 משותק, מפני שהמשדר כרגע מקולקל, עובדים עליו, ואנחנו מקווים שבוודאי לא סוף, עד סוף השידור הזה, אבל אולי בתוך יום-יומיים הדבר הזה יסודר. אפרופו המשדר הזה, ה-98.4, לאלה שכן שומעים אותנו, למרבה הפלא, צלצל מאזין מפתח תקווה ואומר שבפתח תקווה את המשדר הזה בשל הפרוסדור האטמוספרי שנוצר קרוב לוודאי, קולטים את התדר הזה, ה-98.4, שנועד לירושלים ב-FM, קולטים מצוין באזור פתח תקווה. אז רשמו לפניכם, וכשהנס הזה יקרה והמשדר יחזור, אז תוכלו להאזין לו. בינתיים אני ביקשתי כאן מהטכנאי הראשי לתת לי מגפון, אולי אני אעלה על גג הבניין ואז ישמעו אותי בוודאי יותר מאזינים, כי בשיטה הזאת קל מאוד יהיה לבוא בעתיד ולהגיד שאין מאזינים לרשת א', נו באמת. אני שב ומזכיר לאלה מתי המעט שכן מאזינים לרשת שלנו בשעות אלה או בדקות אלה, שיש לנו אתר באינטרנט, והאתר הזה הוא כמובן www.eitan, זאת אומרת eitan.com. .com זה .com, אבל אני כבר לא אומר .com, אני אומר .com, מפני ש המאזינים מתבלבלים. שום דבר לא יותר מזה, eitan.com, ואז אתם עולים על האתר, ייכנסו פנימה, תהיו עורכים שלנו, תביעו דעה על היעדר המשדרים. יש לנו אפילו פקס, ואני יודע שהרבה מאזינים כועסים כי הם לא יכולים להיכנס באינטרנט והם רוצים בפקס. אז בבקשה, פקס, גם שם אפשר להביע מחאה, והפקס הוא 02-5302-446. עוד פעם, 02, כאן בירושלים, 5302-446. ספרו לנו מה אתם חושבים על המשדרים של רשת א', ואנחנו נעזר בחומר הזה, ואנחנו נעזרים בו כדי להחזיר את המשדרים הגזולים שלנו, וכדי להמשיך לשדר לכם את התוכניות שכל כך אהבתם. וכעת, לגוף העניין, לעיתונים, לשבועונים שבאדיבות רשת סטימסקי. ובכן כך, בחלק הראשון של התוכנית, אתמול, ביום שישי כמובן, בשעה 9, אתם יודעים שהתוכנית מחולקת לשני חלקים, יום שישי ויום שבת, התחלתי לדבר על סכיזופרניה, על פיצול האישיות, וסיפרתי לכם שבשבועון האמריקני, US News and World Report, חוברת 25 במארס, או של ה-25 במארס, יש מאמר גדול מאוד שמתחיל בעמוד 44, הוא מסתיים בעמוד 49, שזה לא אופייני למאמרים בשבועון אמריקני, דר שפיגל כמובן הרבה יותר, אבל זה סוג אחר של שבועון. מכל מקום, המאמר ארוך מאוד ועוסק במחלה הזאת, היא מחלת נפש קשה מאוד, ורציתי להביא לכם כמה דברים עליה מתוך המאמר החשוב הזה. קודם כל,
שני מיליון אמריקנים סובלים מסכיזופרניה. אם אנחנו מביאים בחשבון שאוכלוסיית ארצות הברית מונה 260 מיליון בני אדם, אז שני מיליון כבר מהווה מספר רציני ביותר, ואנחנו יכולים לעשות קלקולציה לחברה מערבית פחות או יותר, ולהבין שגם אצלנו בישראל יש לא מעט חולי סכיזופרניה, וזוהי אחת ממחלות הנפש הקשות ביותר שאנחנו מכירים, והיא פוגעת בקורבנותיה בשנות ה-20 המוקדמות לחייהם, ופשוט הורסת את חייהם, הורסת את חייהם. המחלה יש לה כמה וכמה סימנים, בניגוד גמור למה שאנחנו חושבים. זה לא דוקטור ג'קל או מיסטר הייד או להפך, זה לא שאתה פתאום הופך להיות שטן ואחרי רגע אתה מלאך ולהפך, אלא שאנשים שסובלים מסכיזופרניה סובלים מהלוצינציות מאוד כבדות. הם יכולים לנסוע במכונית ולהקשיב לתוכנית ברדיו, ופתאום מן המקלט בוקעים קולות, קולו של השטן שבא ואומר לקורבן, אומר את מטומטמת ואתה אידיוט ואולי כדאי שתסלקו את עצמכם מן העולם הזה ואתם פושעים, והאנשים לא יכולים להתגבר על זה מפני שהם שומעים את הקולות האלה, או שמישהו יושב בכיסא האחורי של המכונית ונותן להם הוראות, עכשיו פני ימינה ותיכנס לתהום ותתרסק, או תעשה דברים אחרים, או תיכנס במכונית שממול, אין להם שליטה על זה. ולמעשה עד המאה ה-19 חשבו שהמחלה הזאת באה מכוחו של השטן. זאת אומרת, יש איזה שהם כוחות, ישנו שטן, כמובן שיש שטן, איך לא, והוא זה שקובע לנו את כל הפעולות, אלה מאיתנו שנפגעו. אז מדובר אולי במחשפים ומחשפות או אנשים שנמצאים תחת השפעת השטן, אבל במאה ה-19 רופאים התחילו להבין יותר ויותר שישנה סדרה של מחלות נפש שכולן באות מאותו מקור, והמקור הזה הוא הסכיזופרניה. ובשנים האחרונות, כשהועמדו לרשות אנשי המדע אותם מכשירים מדהימים, המגנטיק רזוננס אימג'רי, מכשירי הסריקה המגנטיים הנפלאים שמראים לנו את פעולת המוח בזמן אמת, הסתבר שאנשים האומללים האלה באמת סובלים, מפני שישנן שערות חשמליות קשות מאוד באזורים מאוד ספציפיים במוח שהאנשים האלה סובלים מהם, כולל או באופן מיוחד בזמן שיש התקף כזה, כי אנשים בין ההתקפים הם אנשים נחמדים ונורמליים, אבל כשההתקפים תוחפים עליהם אז הם במצב היום ונורא, הם לא מסוגלים אפילו לנהוג במכונית, אסור לתת להם לנהוג במכונית. כ-20% מהם בסופו של דבר נרפאים מן ההסדירות הנפשית הזאת שמקורה במוח, אבל אחד מכל 10 מתאבד, ו-80% הנותרים מצולקים בנפשם, ואלה אנשים שלא מסוגלים לעבוד, והטרגדיות הן גדולות, כי זה יכול לתקוף אישה אחרי שכבר נישאה ויש לה 2-3 ילדים וחיה חיים מאושרים והתחילה קריירה טובה, ופתאום, כמו שהם נותנים לנו כאן בתיאור, אישה נוסעת לעבודה בבוקר ומן הרדיו בוקעים קולות הגיהנום ומתחילים לתת לה הוראות מוזרות ואין לה שום שליטה על זה, שום שליטה. הרבה לא ידוע על המחלה עד עצם היום הזה, לא ידוע על מקורותיה ולא ידוע, לא הרבה ידוע, אבל ידוע הרבה יותר ממה שהיה ידוע בעבר. היום אנשי המדע חושבים שבין 50-80% מהמקרים שבהם אדם סובל מסכיזופרניה יש לזה קשר למערך הגנטי שלו, לא 100% אלא בין 50-80%. לדוגמה, אם אדם לקה בסכיזופרניה, הסיכוי, אבל במרכאות כפולות ומכופלות, שאחד הצאצאים ילקה במחלה הזאת, הוא פי 10 יותר גדול מאשר אצל אנשים שלא לקו בסכיזופרניה. יחד עם זה, אם ניקח תאומים זהים, כשאחד מהם לוקה בסכיזופרניה, זה לא ודאי ב-100% שהשני ילקה בסכיזופרניה, אלא רק 40% סיכוי, שזה גבוה מאוד, אבל לא 100%. אז לא כל כך יודעים לומר למה. חושבים שחלק מזה הוא גם קשר נסיבתי סביבתי. מה פירוש קשר סביבתי? אף אחד לא לגמרי בטוח. יש למשל
יש למשל פרזיט, גורם פתולוגי מחולל מחלה, וירוס שנקרא טוקסופלסמוזיס. והטוקסופלסמוזיס הזה מועבר מחתולים לבני אדם. חושבים ש... לא כל חתול כמובן, וחתולים שמטופלים, מקבלים חיסון, לא צריכים להיות נשאים של הווירוס הזה, אבל אם אדם נדבק בטוקסופלסמוזיס, אז כשהמרקם הגנטי שלו מתאים לסכיזופרניה, אז הוא יכול להתחיל לפתח אותה. ועוד סיבות סביבתיות שקשורות לדברים שלא לגמרי ברורים לאנשי המדע, קשר בין נאמר אסתמות מאוד חריפות ואלרגיות מאוד קשות, שוב בקומבינציה, לא באופן עצמאי. מנסים כל מיני תרופות, ישנן כמה וכמה תרופות טובות שהן לא נותנות פתרון מלא. אחת התרופות היותר נפוצות היא הלדול, וזוהי תרופה אנטי-סייקוטית שהיא נועדה לדכא את הפרנויה ואת תופעות ההיעדר שינה שהן אופייניות לחולי סכיזופרניה. אבל שוב, התרופות האלה ניתנות לאיזו תקופה, והן יכולות לעורר עוד יותר את תופעת האנגזייטי, זאת אומרת את תופעת החרדה. ומה עושים אז? אחרי איזה זמן התרופות לא משפיעות? ישנן תרופות מקבוצה אחרת, חדישה הרבה יותר, תרופות שעלותן היא פי 10 יותר מאשר תרופות רגילות, כמו תורזין ותרופות אחרות. שוב, הן נותנות תשואה טובה כאן ותוצאות רעות כאן. אחת התרופות למשל שנחשבת לתרופה מצוינת לתקופת מה, מביאה בעקבותיה לתופעה שנקראת גרירת רגליים. אדם קורבן של סכיזופרניה נוטל את התרופה כדי להימנע מכל מיני סימפטומים של פרנויה או בעיות הלוסינטוריות אחרות, אבל הוא לא מצליח להרים רגליים, הוא לא מצליח להרים רגליים. נסחבים על הדרך, בעיות קשות נורא. המאמר כמובן ארוך, אני לא רוצה להלאות אתכם בעוד ועוד סיפורים על כך, ומפני שיש לנו כל כך הרבה חומר נוסף, והזמן קצר. אבל אני חוזר ואומר, בגיליון 25 במרס של US News and World Report, מאמר גדול מאוד על סכיזופרניה, על תרופות חדישות, על הבנות חדשות של המחלה שעדיין נחשבת למחלה מיסטורית. אני נוטש את השבועון האמריקני ואני עובר לאובזרבר הלונדוני. הבטחתי לכם אתמול בחלק הראשון של התוכנית הרבה ענייני רפואה והבטחות צריך לקיים, למרות שהמשדרים שלנו קצוצים ורצוצים. זה אני מספר למאזינים שהתקשרו אלינו זה אתה, נוסף למשדר ה-576 וגם המשדר של ה-FM, ה-98.4 בירושלים, שבק חיים. יש לנו אגב משדר AM בירושלים, 1458, נסו לעבור אליו, תשמעו אותנו לפחות באזור ירושלים. וכמובן, כן, כמובן, כאן מזכיר לי ידידנו הטכנאי החמוד, שאפשר להאזין לנו בכבלים. אלה מכם שיש להם חבילת כבלים, שם שומעים אותנו, ושם, ברוך השם, אנחנו טובים כמו רשת ב', ג', גלי צה"ל, אותה איכות. אני חוזר לאובזרבר. רופאים בבריטניה עוסקים עכשיו במרץ רב במחלה ישנה, חדשה, נוראה ואיומה בשם TB או טוברקולוזיס, ובמילים אחרות שחפת. שחפת היא מחלה שחשבנו שהסתלקה מן העולם בעקבות פיתוח האנטיביוטיקה מאז סוף מלחמת העולם השנייה, אבל שימוש לא נכון, אפשר להגיד אפילו חסר אחריות מצד חלק מן הרופאים וחלק מן החולים שלא הבינו את עקרון ההתמדה בנטילת אנטיביוטיקה במקרה של שחפת, הביאו לכך שיש היום סוגים חדשים של שחפת, כולל סופרבאג כזה שעמיד כמעט בפני כל סוגי האנטיביוטיקה, וזוהי צרה צורה. בקיצור, המחלה בארצות הברית התייצבה, אבל באירופה היא גואה ועולה. ואם אנחנו ניקח לדוגמה את בריטניה, אז המאמר באובזרבר מספר לנו שהיא on the rise, מה שנקרא. היא עלתה ב-12% מאז השנה שעברה. צרה נוספת היא שהרבה רופאים לא יודעים לזהות את הסימנים. הם חושבים שאולי מגיע מישהו עם אסתמה, כי יש לו שיעול קבוע, וכבר היו כמה מקרים של אנשים שהמחלה לא הובחנה נכון, ושלחו אותם הביתה עם כל מיני תרופות אנטי-היסטמיניות, בסופו של דבר זה נגמר במוות.
הסימנים של הסימנים של שחפת שכדאי לשים עליהם לב, וכאן אומרים ללכת לרופא ולהזכיר לו, כי לא תמיד הוא זוכר, ואם בבריטניה אז אולי גם אצלנו לא תמיד הרופא שם לב. מהם הסימנים? הזעת לילה, קמים ואנחנו מחוסים זהה, שיעול שאיננו מרפא, מה שנקרא persistent coughing, חום גבוה שלא לא יורד, ירידה במשקל. ואם אתה שייך לקבוצת סיכון, מה פירוש קבוצת סיכון? בואו ניקח בבריטניה, קבוצות סיכון הן קבוצות של מיעוטים שנמצאים בערים הגדולות, למשל קהיליות שחורות, קהיליות של אפריקנים שחיות בבריטניה ומרבות בנסיעה לאפריקה ובחזרה, ששם המחלה היא אנדמית. זאת אומרת, ישנם אזורים באפריקה שהמחלה היא מפושטת בקנה מידה שמזעזע, והאנשים האלה מבקרים, נדבקים במתג, מתג השחפת, חיידק, חוזרים ללונדון או לערים הגדולות או לפריז או מה שלא יהיה, ואז הם גם נשאים של המחלה וגם מדביקים אחרים. אז להביא את הדבר הזה בחשבון. נכון, שחפת, ושוב, לא כל הרופאים לפי המאמר יודעים את זה, שחפת פוגעת בעיקר בריאות, אבל לא רק בריאות, שחפת יכולה להופיע גם בצורת דלקת קרום המוח, תתפלו, ויכולה להופיע גם בצורת הרעלת דם, וצריך לתת על כך את הדעת. אפרופו אלרגיות, שוב, תקנו את השכן אם הוא אומר אלרגיה, אין דבר כזה, יש אלרגיה, שזה משהו עצוב מאוד, אבל אומרים אלרגיה, והאלרגיות או אלרגיה למזון שיכולה לפגוע בילדים בני פחות מ-13, הסיכוי או הסיכון, חס וחלילה סיכוי, אבל הסיכון שתהרוג ילד בן פחות מ-13 הוא נמוך ביותר, נמוך ביותר. עשו כאן חשבון אנשי רפואה באירופה, שאם באוכלוסייה כוללת שבה יש 5% של הילדים שסובלים ברגישות או אלרגיה למזון, נאמר אלרגיה לחמת בוטנים, אלרגיה למשל לפול, לפריחה של פול, מה שאנחנו קוראים פול בעברית, שהיא יכולה לתקוף חלק מן היהודים יוצאי כורדיסטן ועיראק, לא כולם כמובן, אז זו צורה של הרעלת מזון, היא יכולה גם להופיע, לבוא לידי ביטוי באוכל עצמו, במאכל עצמו, או רגישות לבוטנים למשל. אז הדברים האלה, כשחמישה אחוז מאוכלוסיית הילדים היא אלרגית לסוגים מסוימים של מזון, הסיכון שילד ימות כתוצאה מאכילת מזון כזה הוא 1 ל-800,000. זאת אומרת, נמוך ביותר, ולא צריך להיכנס לפאניקה. זה לא אומר שההורים לא צריכים להיות ערניים, אבל אין סיבה להיכנס לפאניקה. סיפור נוסף, יש החוק בארצות הברית, מה שנקרא מנהל המזון והתרופות הפדרלי של ארצות הברית, מחייב חברה פרמסבטית שפיתחה תרופה לקחת לעצמה עוד 2 של בדיקות של אותה תרופה על ילדים. הדבר הזה הוא כמובן מייקר מאוד את התרופה, מפני שאנחנו דיברנו על זה כבר, וזה נשמע מוזר לאנשים שאינם בברנג'ה, מה שנקרא, אבל פיתוח תרופה מודרנית יקרה עולה לא פחות מאשר פיתוח מטוס קרב. מדובר במאות מיליוני דולרים. ומשיכה של עוד 2, כשאחר כך ישנה פקיעה של הזכויות על התרופה, והיא הופכת לתרופה גנרית, המשמעות של הדבר היא הרסנית מבחינה כלכלית לחברה שמייצרת את התרופות, וכמובן שהממשלה האמריקנית משתדלת לעודד פיתוח תרופות חדשות. ואנחנו מכירים את הצרה הזאת שמפתחים רק תרופות שיש להם פוטנציאל מחירות טוב. זאת אומרת, לא יפתחו תרופה לאיידס, מפני שתרופה לאיידס אפשר למכור באפריקה, אבל שם מי שישלם בעד התרופה, אז לא מפתחים. לדוגמה, כאן הם החליטו על שינוי בחקיקה, הם מתירים באופן וולונטרי עכשיו לחברות התרופות לבדוק את התרופה גם על ילדים במשך חצי שנה. אני מספר לכם את זה מפני שהתחלתי את המאמר על סכיזופרניה, על פיצול האישיות מתוך השבועון האמריקני US News & World Report, ושם אנחנו ראינו לא סיפרתי, אבל עכשיו אני אספר לכם שרופאים באוסטרליה ובארצות הברית ניסו תרופות מודרניות שונות על קבוצות של ילדים. בסופו של דבר הם גרמו להתנגדות קשה מצד הרשויות, מפני שבחלק מהמקרים הסתבר שהם נתנו תרופות
לילדים שהתגלו הסימפטומים אצלם, הסימפטומים הראשונים של סכיזופרניה, שלא בהכרח מתפתחים בסופו של דבר לסכיזופרניה. מכאן אני רוצה לעבור לסנדיי טיימס הלונדוני, ויש לנו כאן סיפור על אוביסיטי. אוביסיטי שוב היא השמנת יתר, אבל לא השמנת יתר סתם, אלא השמנת יתר חולנית. זאת אומרת, קשה היום למצוא במערב אנשים, האמת היא שגם באפריקה, בעולם השלישי, דיברנו על כך בשבוע שעבר, קשה היום למצוא אנשים ששוקלים את משקלם הנכון על פי, נאמר, התקן הרפואי, והמשקל הנכון, אם הגובה שלי הוא נאמר, 1.80 מטר, הוא קצת פחות מזה, אז אני צריך לשקול, נוריד 100 סנטימטר, 80 קילו מינוס 10%, 72 קילו. חלומות באספמיה. זה פשוט קשה מאוד להגיע לזה. אבל כל זמן שאני במסגרת ה10-20% מעבר למשקל הזה, זה עדיין סביר. ברגע שאני כבר עובר את המתקרב לגבולות ה90 קילו, אז אני לא סתם שמן, אני מתחיל להיות אוביס. ואז אני מסכן את חיי במחלות של כלי דם, מחלות לב, סוכרת וכן הלאה וכן הלאה. האוביסיטי היום מוכרת במערב כמגפה. היא כותלת בארצות הברית לבדה 300 אלף בני אדם לשנה, הרבה יותר מאשר כל הסמים עם האיידס ביחד. אוביסיטי, זלילה, כל הגלידות האלה וההמבורגרים האלה וכל הדברים שאנחנו אוהבים לזלול. עכשיו מסתבר שהגיל של אנשים שסובלים מאוביסיטי הולך ויורד. מדובר כאן עכשיו בילדים קטנים שמתחילים ללקוט באוביסיטי. כאן יש לנו צילום, הנה אני אראה לחבר'ה מעבר לחלון, תראו את הצילום של הילד החמוד הזה. הילד החמוד הזה, הגובה שלו הוא בן שבע, הוא היה בן שבע, הוא כבר לא חי, הוא מת מהתקף לב. הוא הגיע ל-72 קילו, הגובה שלו היה קצת למעלה ממטר, הוא היה לרוחב כמו לגובה, בערך אותו דבר. זלילה, לא הייתה בעיה הורמונלית, הייתה בעיה של זלילה שהוא לא הצליח להשתלט עליה. והיום הרופאים אומרים שהדבר הזה יכול היה להימנע. זה לא שההורים לא רצו ונתנו לו דיאטה ועשו לו התעמלות, אלא שהיו צריכים להשתמש באמצעים הרבה יותר דרסטיים, להושיב אותו, להכניס אותו לבית חולים לדיאטה של 500 קלוריות ליום. ואת הדבר הזה בבית, בתנאים פתוחים, אי אפשר היה לעשות. אני מספר לכם את כל זה, כי אם אני עוזב לרגע את הסנדיי טיימס, זה קופץ בחזרה לארצות הברית, אז אני מסתכל כאן ב-Health Briefs של USA Today. תראו מה שכאן מצאתי. דבר מדהים. אנחנו יודעים שבארצות הברית, כשילד עובר בדיקה, גם בארץ, נדמה לי, שכך צריך להיות, ילד עבר בדיקת עיניים. בבית הספר, עבר בדיקת אוזניים בבית הספר, ומשהו לא בסדר בעיניים, משהו לא בסדר באוזניים, שולחים מכתב להורים, תדעו לכם שכך וכך. סביר. עכשיו הם מתחילים לשלוח ביותר ויותר, פנסילבניה למשל, מדינת ניו יורק, מתחילים עכשיו לשלוח מכתבים להורים, הילד שלכם שמן מדי. שימו לב, הוא שמן מדי, ואם אתם לא תדאגו לו זה לא יהיה טוב. בכמה מדינות, בניו מקסיקו, הם איימו, בית המשפט איים על הורים, שאם הם לא יצליחו להוריד את המשקל של הילד, אז הם ייקחו מהם את הילד. בית המשפט ייקח את הילד, המדינה תיקח את הילד כדי להציל את חייו. עד כדי כך זה מגיע. וכנראה שזאת הגישה הנכונה. כנראה אין ברירה, מפני שמדובר כאן באפידמיה, מדובר כאן במגפה, מהסוג הקשה ביותר. עוד אנחנו מדברים על כך, אני עדיין עם ה-US News and World Report, אבל אני בגיליון אחר, יום אחר, זה נלקח מאמצע השבוע, והוא עוסק בתחליף חדש להתמודדות עם אוביסיטי, עם התיאבון, והתחליף החדש הוא סיבוטרמין, שמשווק על ידי מרידיה, על ידי מעבדות אבוט, ואינני יודע, אני מקדים ואומר, אני מספר לכם, מביא לכם כאן ידיעות מעיתונות חוץ, אני מניח, אני כמעט ספק שזה גם מופץ בארץ, בוודאי שם המותג הוא כאן שונה, מפני שיש שינויים בשמות המותג בשל זכויות ועניינים אחרים שלא ניכנס אליהם, בין ארצות הברית, אירופה וישראל. אז תביאו את הדבר הזה בחשבון. מכל מקום, התרופה הזאת אושרה לשימוש ב-97,
והיא ניתנת לאנשים שסובלים מאוביסיטי, זאת אומרת אנשים שהם מ-30 פאונד מעבר למשקל המותר. זאת אומרת אנחנו מדברים על אנשים, מה הם 30 פאונד? 30 פאונד זה יהיה 15 קילו מינוס 10%, 13.5 קילו מעבר למה שצריך להיות, שזה באמת לא טוב. ועם סיבוטרמין אפשר להגיע לאובדן משקל של בין 5-9% מהמשקל הכולל בתוך חצי שנה, אבל צריך להיזהר, את התרופה הזאת אפשר לתת רק לאנשים שאינם לוקים בליבם, והיא לא תרופה בלי בעיות, וצריך להשתדל לעשות כמה וכמה דברים בנושא הזה, כולל התגברות על היצר. המנהל המזון והתרופות הפדרלי של ארצות הברית לא מי יודע מה מאושר מהתרופה הזאת. יש קבוצות של אזרחים מודאגים שביקשו לשקול עוד פעם, כי כבר היו כמה וכמה מקרי מוות, אבל מנהל המזון והתרופות עדיין נותן, מתיר להשתמש בתרופה הזאת להורדת התיאבון, מפני שמתוך ה-29 אנשים שמתו בשנים האחרונות משימוש בתרופה, לא ברור כמה מתו בגלל השימוש בתרופה או מפני שהיו אוביס, מפני שהאוביסיטי עצמה היא שגרמה למוות, וזוהי בעיה מאוד קשה. מעניין לעניין, באותו עניין אנחנו מדברים על מחלות לב בענייני רפואה היום, אני הבטחתי ואני מקיים. אז דיברנו, נדמה לי בשבוע שעבר, על כך שישנו דיפיברילטור שמותקן בתוך חלל בית החזה. מהו הדיפיברילטור הזה ומהי החשיבות שלו? אנחנו יודעים שכשאדם עובר התקף לב, אז הלב סופג צלקת, וכשיש כמה התקפי לב, אז ישנן כמה וכמה צלקות בלב. מה המשמעות של הצלקות? המשמעות היא מאוד פשוטה. הלב הוא שריר, והשריר הזה הוא משאבה, והוא גורף ועודף דם, כן? כדי להעביר דם מחומצן בגוף, במוח, בשאר חלקי הגוף. כשהמשאבה הזאת מצולקת, היכולת שלה להתכווץ או להתרחב, לפעול כמשאבה, כן, מה שהרופאים קוראים אפשר, סטולית, דיאסטולית, לא משנה, היכולת הזאת פוחתת. כשהיא יורדת ל-20% ל-50% מהיכולת הרגילה, אז יש סכנה שאם הלב ייכנס לפרפור, זאת אומרת, במקום לפעול, להתכווץ או להתרחב, להתחיל לעשות פרר כזה, לעבוד בכלילות כזאת, לפרפר, פרפור היא מילה אונומטופאית, מילה של צלילים, אז הוא לא יעשה את תפקידו. ואז אדם נכנס להתקף לב, כמובן לשוק, ובתוך שניות, דקות, דקה וחצי, שתי דקות, מאבד את ההכרה והולך לעולמו. מה עושים במקרה כזה? אנחנו יודעים. מכניסים כדי למנוע את הפיברילציה, את הפרפור של החדרים, אנחנו נותנים מכת חשמל מבחוץ. ומכת החשמל הזאת אמורה להחזיר את הסדר החשמלי, את העלמות החשמלית ללב, ובהרבה מקרים היא עובדת. אבל מה לעשות אם אנחנו חטפנו התקף לב באמצע העיר, בפקקי תנועה, והאמבולנס יגיע בעוד חצי שעה, וזה מה שנקרא גוטשפייט, ובינתיים הלכנו לעולמנו. אז יש כל מיני התקנים והתקני חירום, וכמו בערים גדולות באירופה, היום יש ארגזי זכוכית כאלה עם דיפיברילטור, ואדם קיבל התקף לב ברחוב, שוברים את הזכוכית, הדיפיברילטור יוצא, והאוטומט אומר לך מה לעשות. גם זה לא מספיק. כאן הם חשבו על התקן, וההתקן עולה $20,000, כולל הניתוח, נדמה לי שזה יכול להגיע ל-$30,000 בארצות הברית, ומכניסים את הדיפיברילטור אל בית החזה וסוגרים, ויש כמובן מסבר, ויש לו חיישן, וברגע שהלב רק נכנס לפרפור, לאדם אין שליטה על זה, הוא באופן אוטומטי מתחיל את תהליך הדיפיברילציה, זאת אומרת, מתחיל את ההלם החשמלי, כדי להפסיק את הפרפור של הלב מיד. ומסקרים התחילו בפרוצדורה הזאת לפני שלוש שנים, ובקסב יותר מואץ בשנתיים האחרונות, והתוצאות הן מצוינות, התוצאות הן עולות על כל דמיון. מדובר כאן בלמעלה מ-33% מהאנשים שחייהם ניצלו כתוצאת מהתקנת הדיפיברילטור הזה. אחד מאלה שהתקינו בחלל החזה שלהם את המכשיר הזה הוא סגן נשיא ארצות הברית דיק צ'ייני, שהיה כאן בארץ ועכשיו חזר,
וכמובן הם אומרים, אם זה טוב לדיק צ'ייני, זה טוב לכל אחד, כי הוא כמובן מקבל את הטיפול הרפואי הטוב ביותר שניתן. אז המכשיר הפשוט הזה יכול לחסוך הרבה חיים, כמובן שאתם מביאים בחשבון שדיק צ'ייני כבר היה אחרי כמה וכמה התקפי לב, והלב שלו לא במצב הכי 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 טוב. אנחנו עדיין בנושא הלבבי הזה, ואני עם האובזרבר הלונדוני, חוזר, קופץ, עובר את האוקיינוס. ישנם משקעות שהם סטימולנטים, משקעות מעוררים. אני ראיתי פרסומת גם אצלנו בארץ, הם מדברים כאן למשל על משקה כזה, ה-Red Bull, למשל, ואומרים, שתה את זה, תקבל מרץ. מה יש במשקעות האלה? יש בהם קופאין, בין היתר. קופאין הוא חומר מעורר. אבל מסתבר שהחבר'ה באירופה, בארצות הברית, שנכנסים לברים, המשקה הוא טעים ונחמד, ולא מסתפקים בזה, הם רוצים שזה גם יעורר אותם וגם יעשה להם שמח, אז הם מכניסים פנימה וויסקי, מכניסים פנימה אוזו, מכניסים וודקה, מערבבים ושותים. עכשיו, כאן נוצר דבר שהוא סותר אחד את השני. האלכוהול עושה פעולה הפוכה מהקופאין. ולמרות שהחבר'ה ששותים את זה הם צעירים ובריאים, לא כולם, כפי שאנחנו כבר ראינו, מודעים לכך שאולי הם קצת חולים, והלב קצת חלש, והוא מקבל מסרים הפוכים, ואחר כך גם משתוללים ורוקדים בפאב, ועוד בצד יש איזה בחורה, או מישהו גם נתן איזה סניפינג של קוקאין. כל התערובת הזאת הופכת להיות במקרים לא מעטים תערובת קטלנית, והדבר הזה כבר הביא לכך שלא מעט חבר'ה מהבליינים באירופה וארצות הברית מתו, פשוט מתו, עד כדי כך ששלטונות הבריאות היום חושבים לדרוש מהיצרנים של המשקאות האלה לכתוב על הקופסה, כמו בקופסת סיגריות, אזהרה שזה משקה מסוכן ושלא להרבב אותו עם אלכוהול, להיזהר ולנהוג בתבונה. לנהוג בתבונה, אוי כמה שזה חשוב לנהוג בתבונה. אני לא נוהג בתבונה בשעון שלנו כי אני מתבונן בו, ולתדהמתי אני רואה שעכשיו השעה היא 22 דקות ל-10, ואני בעשב רב חוזר על מה שהידיעה שהתחלתי בה, שהמשדרים הקצוצים ממילא של רשת א' היום גם צריכים להסתדר בלי משדר ה-FM של אזור ירושלים, ה-98.4, והבטיחו לי חגיגית שהמשדר הזה בתוך יום יומיים יסודר, לא שזה יועיל לתוכנית שלנו, אבל הביאו את הדבר הזה בחשבון וספרו גם הלאה, כי אולי אצל חלק מהמאזינים כבר מתחיל להיווצר הרושם שרשת א' נמחקת מהמפה בהדרגה מהירה כזאת, אבל זה לא המצב. ואם אתם רוצים גם להביע דעה בנושא המשדרים של רשת א', אז יש לנו פקס 02-5302-446, 5302-446, תימו לנו מה דעתכם, וגם אתר באינטרנט www.eitan.com. כעת כמה צלילי מוסיקה כמובטח, מה יש לנו כאן? תרשו לי רגע להסתכל. מסקני, מתוך קבלריה רוסטיקנה, אינטרמצו, מה יכול להיות טוב מזה? אנחנו נשמע כמה צלילים ונשוב לענייננו הרבים והמרתקים כאן ברשת א', היו עמנו.
אני מחזיק ביד את השמונה הצרפתי לפואן, ועמוד השער, המאמר הראשי, עוסק בבחירות הקרבות לנשיאות צרפת מנקודת מבט מאוד מעניינת, והיא קבוצות הלחץ בתוך החברה הצרפתית. והחברה הצרפתית התפתחה אולי בשונה מחברות אחרות או חברות אחרות באירופה מאז המהפכה הצרפתית, באופן כזה שבה ישנם גם איגודי חברים כמו הבונים החופשיים ואיגודי סתר או חצי סתר אחרים, וגם קבוצות אינטרסנטיות כגון הקבוצות של ציידים למשל. אנחנו מכירים אותם גם בבריטניה, אבל אנשים לא מודעים לזה שבצרפת זה הרבה יותר מפותח, וקבוצות נוספות אחרות של ששייכות לריבוד החברתי, ובמה ששייך אחת הסיבות לריבוי הגדול הזה של קבוצות לחץ בחשאי, בחסי גלוי, בצרפת, היא ששם ההבדלים הכלכליים בין השכבות החברתיות הם הבולטים יותר באירופה, למרות המהפכה הצרפתית. אז עמוד השער והמאמר הראשי עוסקים בנושא הזה. לקוריאה הצרפתית שבינכם ודאי תהיה כאן חגיגה לא קטנה. מעניין לעניין, באותו עניין, הם מספרים לנו גם על בעייתו הרפואית של ליונל ז'וספון, שהוא ראש ממשלת צרפת, והוא מתחרה כרגע, הוא מתמודד נגד הנשיא הנוכחי ז'אק שיראק. ליונל ז'וספון הוא בן 64, ז'אק שיראק הוא בן 68. העיתונאים או העיתונות, מה יש לקחד? העיתונות אוהדת הרבה יותר את ליונל ז'וספן, מפני שהוא יותר שמאל, והוא יותר ליברלי, והוא יותר נחמד, והוא פחות פומפוזי מז'אק שיראק. והעיתונות בצרפת, שלא כמו העיתונות בארצות הברית, יש דברים שהיא לא מדברת עליהם, ולפעמים מרחיקה לכת. אנחנו זוכרים את הסיפור עם פרנסואה מיטראן ועם הבת הלא חוקית שלו, שהוא גידל בארמון האליזה על חשבון משלם המיסים, בת של פילג שהוא החזיק, וכל לא היה עיתונאי בצרפת שלא ידע על הדבר הזה, ואף אחד לא כתב מילה עד שמיטראן עצמו ערב מותו ופרישתו החליט שזה הזמן להציג אותה לציבור, וכך הם עשו. ילדה נחמדה, וכמובן היא לא אשמה בשום דבר, אבל הצרפתים הם מאוד שונים בנושא הזה, והם גם שונים בסיפור של ליונל ז'וספן, במובן הזה שרק עכשיו מתחיל לדלוף החוצה שהאיש סובל מבעיה בבלוטת התיירואיד שלו, והוא צריך לקחת תרופות באופן מאוד קבוע, והוא טס למרחקים גדולים, כי הוא גם ראש ממשלה וצרפת היא גם מדינה גדולה, וכשהוא בייחוד כשהוא נוסע מעבר לים הוא עובר אזורי זמן שונים ומשונים, ולא תמיד הוא יודע להקפיד לקחת את התרופות בזמן. כשהוא לא לוקח את התרופה בזמן הוא מקבל התקפי זעם, ואז כמו שאומרים היועצים שלו, ישמור היושב במרומים להיות בחברתו, הוא משתולל, הוא פשוט לא יודע לרסן את עצמו. ואחת מההשתוללויות האלה, הוא חזר מאחת הקולוניות הצרפתיות והכריז שז'אק שיראק לא ראוי להיות הנשיא, כי הוא זקן והוא עייף והוא עצלן והוא כל מיני דברים שלא נשמעו כמותם, מפני שישנם כמה כללים במרוץ לנשיאות בצרפת שבהם לא תוקפים באופן אישי את המועמד ואת התכונות הפיזיות שלו, מה גם שכמו שהם כותבים ליונל ז'וספן עצמו הוא לא התגלמות הנאורים כשהוא בן 64 וזה בן 68, אז מה כבר ההבדל הגדול ביניהם? ואחר כך הוא כמובן התחרט ליונל ז'וספן ואמר, אני מצטער על מה שאמרתי, זה לא התכוונתי להגיד, זה לא אני, הוא אמר זה פעמיים, זה לא אני, זה לא אני. מה שהוא לא אמר לעיתונאים הוא שהוא סובל מבלוטת התיירואיד, ואי לקיחת התרופה היא שגרמה לו לאותו התקף זעם. לפה השבוע, ויש לנו השבוע גם את דר שפיגל, ויש כאן מאמר מאוד מאוד מעניין בעקבות ספרו האחרון של גונטר גראס על אותה אונייה אומללה שטבעה בים הבלטי, שטובעה על ידי צוללת רוסית בינואר 45, ו9,000 בני אדם צללו אל מותם.
אנחנו דיברנו על המאמר, כי היה עמוד שער ומאמר גדול מאוד בדר שפיגל על הנושא הזה, עוד הרבה לפני שזה הופיע אצלנו בעיתונות, או אפילו בעיתונות האנגלית. והועיל ומעמדו של גיל דה גראס כסופר, חתן פרס נובל, הוא עצום. אז גם העניין שהנושא הזה מעורר הוא עצום, וגם העניינים שבאים בעקבותיו. עכשיו, אלה מכם שקראו את הרומן הראשון שלו, שהפך אותו לכל כך מפורסם, תוף הפח, שנכתב כבר בסוף שנות ה-50, אגב, הוא ישב וכתב אותו בפריז, of all places, כמו שאומרים, אז יודע ששם העלילה מתנהלת בעיקרה במה שנקרא אזור דנציג החופשית שלפני המלחמה, והיא מספרת על הקשובים שהם הגרמנים, דוברי הגרמנית שחיו בקרב האוכלוסייה הפולנית. והמאמר כאן בדר שפיגל השבוע עוסק בתפוצה הגרמנית באירופה, אם תרצו הגולה הגרמנית באירופה. זה כמובן שימוש שהוא אקסקלוסיבי לנו ולא נחלק אותו עם הגרמנים, אבל התפוצה הגרמנית באירופה. וכאן בעמוד 38 הם מביאים מפה מאוד מאוד מעניינת שמראה את תפוצת העמים הגרמנים ודוברי הגרמנית באירופה ב-1937, למור שנתיים לפני שפרצה מלחמת העולם השנייה. ומתוך המפה המרתקת הזאת אנחנו גם לומדים על חלק מתביעותיו המטורפות של היטלר. אין שום ספק שהוא גדול הפושעים, אחד הפושעים הגדולים ביותר שההיסטוריה הכירה, וגם מטורף לא קטן. אבל כשמתבוננים במפה מבינים על מה הוא ביסס את תביעותיו להתפשטות גרמנית. ואנחנו רואים שדוברי הגרמנית מתפשטים מהים הצפוני לאורך האזורים הבלטיים ועד לעמק הוולגה, עד לעמק הוולגה, ששם הם ישבו מאות שנים ולא נטמעו באוכלוסייה הסובבת, המשיכו לדבר גרמנית. חלק מהם הלא נקלטו לאחר שהתמוטטה רוסיה הסובייטית ונקלטו לא טוב בגרמניה. הגרמנים לא קלטו אותם טוב, כי בינתיים הגרמנית שלהם הפכה להיות שונה. אבל לא רק בעמק הוולגה, אנחנו רואים שישנם רומנים גם גרמנים גם ברומניה, וישנם בהונגריה, ממש ריכוזים. ועל הסודטים עוד לא אמרנו מילה, מפני שהיום עם איחוד אירופה מתעוררת בעיה חדשה, כשהסודטים הגרמנים רוצים לחזור לצ'כיה, והצ'כים שגירשו אותם כשהייתה צ'כוסלובקיה ב-45 לא רוצים אותם בחזרה. גם שם יש בעיית פליטים עם מתחים לא קטנים, ובונים עכשיו שיקונים גדולים באזור הזה, וגרמנים רוצים לקנות בתים והצ'כים כועסים, הם לא רוצים אותם שם. שמח, הסיפור הזה לא פשוט. גם סיפור השעון לא פשוט, אני מסתכל בו ואני משתגע איך הזמן רץ, למה כל כך מהר דווקא ברשת א'. טוב, אני חוזר לאובזרבר ואני רוצה לספר לכם על גיל הבלוט, על חידלון הווסת, לא אצל נשים אלא אצל גברים. אז יש דבר כזה, יש מנפוזה של גברים. זאת אומרת, מה פירוש יש דבר כזה? 50 שנה שקיים מיתוס כזה, אף אחד לא יודע דברים לאשורם. מרבית אנשי הרפואה יגידו לכם שאין דבר כזה, אין יצור כזה בלוט אצל גבר. הווסת לא נפסק אצל גבר. אבל בכל זאת ישנם יותר ויותר מומחים שבאים ואומרים, כן, גבר בין גיל 30 לגיל 70 מתחיל לעבור שינויים הורמונליים, והם באים לביטוי בכך שהיכולת המינית שלו כמובן יורדת מאוד, והוא נעשה מאוד רגיש ומאוד רגזן, כמו שיכול לקרות לנשים במחזור הווסת החודשי, וגם עם תחילת הבלוט, עם הפסקת הווסת. והוא לא ישן טוב בלילה, והוא חסר אנרגיה, והוא יותר חלש מבחינה פיזית. והדבר הזה קשור להפסקת לשינויים ההורמונליים שמקבילים לשינויים ההורמונליים שמביאים לבלוט או להפסקת הווסת אצל האישה. וכאן מתנהל ויכוח גדול בין אנשי הרפואה אם הדבר הזה קיים או לא קיים. מכל מקום, אחד המומחים הבריטים סבור שהדבר הזה לא זו בלבד שקיים, אלא שהוא פתח קליניקה לטיפול בגברים שסובלים מכל הסימנים האלה, והוא נותן להם מה שנקרא תרפיה או ריפוי הורמונלי, כשבמקרה של הגברים ההורמון שמקבלים הוא טסטוסטרון, זאת אומרת ההורמון הזכרי,
ולא ההורמון הנקבי, כפי שהאסטרוגן, כפי שניתן לנשים, כשמפסיק הווסת, והוא טוען לתוצאות מצוינות. הוא מטפל ב-2,000 חולים או גברים לשנה, וחלק מהם מוכן להעיד שאחרי שהם קיבלו או מקבלים את הטיפול שלו, מצבם הכללי השתפר בצורה שלא תתואר, האנרגיה והרצון והיכולת המינית, שזה דבר כל כך חשוב בתרבות שלנו, ועוד ועוד ועוד. עכשיו אני רוצה בדקות שנותרו לנו לעסוק בענייני המשפחה במהירות רבה, כי יש לנו כאן כמה וכמה דברים מאוד מעניינים. בסנדיי טיימס למשל מפרסמים תוצאות או סיכום של ספר שהתפרסם דווקא בארצות הברית, אבל לא הגעתי אליו דרך העיתונות האמריקנית. כל זה לא משנה, ספר של ג'יימס קיו ווילסון, שמנסה לעקוב אחר מה שנקרא swinging 60s או שנות ה-60 השמחות האלה, שבהם חלה המהפכה המינית והתפרעות, ובני הנוער עשו מה שרוצים, וכל אחד היה עם כל אחת, וכל אחת הייתה עם כל אחד, והיה שמח והיה טוב, והחיפושיות וסמים ומריחואנה. המסקנה המעניינת מאוד של ווילסון היא שלא דובים ולא יער. זאת אומרת, הנוער הזה לא הביא לשום רדיגליזציה, לא בגללו התחיל אחוז הגירושין באוכלוסייה לעלות, אלא שהיה שם פנומן, או הייתה תופעה מאוד מעניינת, שאם תחילת המאה ה-20 היו יותר נשים, מאשר גברים בארצות הברית. סליחה, יותר גברים מאשר נשים בארצות הברית. ובמצב כזה, כשיש יותר גברים מאשר נשים, נשים באופן טבעי יכולות להרשות לעצמן להיות יותר בררניות. והדבר הזה הביא לגישה יותר שמרנית של חיי נישואים, זאת אומרת מסגרת של נישואים וגידול ילדים וכן הלאה וכן הלאה. המגמה הזאת מתחילת המאה ה-20 הלכה והשתנתה, כשמספר הנשים והגברים בשנות ה-50 כבר התאזן, בשנות ה-60 הוא כבר הופר לרעת האישה. זאת אומרת, על כל 95 גברים היו 100 נשים. בתנאים האלה, כמובן, כמו בריקודים במעגל, מישהי נשארת בחוץ, והמספרים האלה הביאו לכך שנשים התחילו להסתפק בפחות מהגבר האידיאלי, וגם פחות מהחלום האידיאלי, זאת אומרת מסגרת הנישואין. ואז התחיל כל הסיפור הזה של מין מזדמן וכל הדברים האחרים שבאו לידי ביטוי. בשנות ה-60 המצב הזה הוחמר, כשבקבוצת הגיל 20-24 היו 50% יותר נשים מאשר גברים. מדוע? מפני שכל קבוצת הגיל של הגברים מ-18 עד 70 רוצה את קבוצת הנשים שבין, אני יודע מה, 18 ל-22. אז כמובן שהדבר סטטיסטית שינה את הסיפור מן הקצה אל הקצה, אבל לא הייתה כאן איזושהי מרידה מיוחדת במינה. מעניין לעניין, באותו עניין, אני קופץ מהסנדיי טיימס ל-USA Today, ואני רואה כאן מאמר גדול על חזרה לערכי המשפחה. היום במערב, לפחות בארצות הברית, יותר ויותר רוצים לחזור אל חיק המשפחה. מבינים שהמשפחה היא המסגרת הטובה ביותר. הנשיא בוש כמובן מקבל את הגישה הזאת בשתי זרועות פתוחות, רק הוא אומר, זוגות הומוסקסואלים, זאת אומרת, נשים שחיות ביחד וגברים שחיים ביחד, שניהם נקראים אגב הומוסקסואלים, הם לא המשפחה המסורתית, והוא מעדיף שנישואים יהיו בתוך מסגרת המשפחה המסורתית, ושזה באמת הדבר הטוב ביותר לגידול ילדים. וכאן הוא נתקל בהתנגדות של ארגוני ההומוסקסואלים, נשים וגברים, שטוענים שילדים גם בזוג הומוסקסואלי, שתי נשים או שני גברים, ילדים שגדלים בתוך מסגרת משפחה של שני אנשים או שני הורים, הם ילדים הרבה יותר טובים. ועל כך אגב אין ויכוח, מפני ש כל המדענים מסכימים שילד שגדל, יש לו אבא ויש לו אמא, אז הסיכוי שלו מבחינה רגשית ומבחינה אינטלקטואלית להצליח הרבה יותר בחיים הוא ללא שיעור יותר גדול מילד שהבית נהרס. עד כדי כך שעכשיו סקר חדש מראה שגם אחרי הגירושים, אם ההורים עדיין חיים ביחד, זאת אומרת, הילד נמצא קצת אצל אבא, קצת אצל אמא, הם משתפים פעולה בגידול הילדים, מצבו טוב לאין שיעור ממצבו של ילד או ילדה שחיים רק עם אמא, שזה ברוב המקרים, או רק עם אבא, ויש נתק מוחלט בין ההורים. את הדברים האלה צריכים להביא בחשבון.
אנחנו מציבים את הסיפור האמריקני הזה מול הסיפור האירופאי, כפי שמופיע בניו יורק טיימס השבוע. והוא בא ומספר לנו שאם אנחנו לוקחים מדינה כמו נורווגיה, אז בנורווגיה 49% מן הילדים שנולדו בשנת 1999, שלגביה ישנה סטטיסטיקה מסוכמת, 49% מהם נולדו לאימא שאין לה בעל. יש לה אולי חבר שחי איתה, אולי חבר שכבר לא חי איתה, אבל אין בעל. אז נורווגיה היא קיצונית בנושא הזה, אבל היא לא יוצאת דופן, היא לא יחידה. אגב, עולה עליה איסלנד, שם מדובר ב-62%. 62% מן הילדים לא נולדים אל אבא ואימא. בצרפת, 41%. זוהי המגמה באירופה. והייתי מספר לכם עוד ועוד על המגמות האלה, אבל השעון אמר את שלו, ואנחנו ניפרד מכם. לא לפני שאזכיר לכם שהמשדרים שלנו רצוצים, ואתם יכולים להביע את חוות דעתכם על העניין הזה בפקס 02-5302-446. לספר לנו, וגם באתר באינטרנט, איתן.com, מה שאמרנו. ניפרד מכם, נודה לרשת סטימציה לעיתוניה, יהיה עמכם בתדר הזה ובחדר הזה בשבת הבאה, מיד אחרי חדשות השעה 9, בחלק הראשון של התוכנית ביום שישי אחרי חדשות השעה 9. אני יצחק נוי, שבת שלום ושקט נקווה לכולכם. קור ישראל מירושלים, למאזינים שבת שלום, השעה 10, הנה החדשות מפי יצחק איתן.